עכשיו, הכדור אצל וייט. עם הסיבוב, משחרר את אלן לשלשה. סוף, סוף, איירון אלן. למה, לא רק וויקסייד, גם סטרונגסייד, לעשות ספליט עליו, לעשות אלף ואחד דברים, אבל לעשות משהו. אלן, איזה סקורר. והנה, רק שתיים הפרש, או במילים אחרות, ריצת 7-0, מאז פסק הזמן של אריאל בתלחמי. רואינה. ריון אלן מנסה להשאיר על הגב שלו את האיש שלו ומצליח להשיג את הנקודות על הפרצוף של גלייזר. איך הוא השתלב עם אלכס המילטון? קודם כל מעניין איך אלכס המילטון באיזה כושר הוא בא, כי הוא בא אחרי איזושהי פציעה. יפה. אמרנו, משחק הריצה של אלן. הכדור הזה זולג החוצה, ואלן, ומהר, אחד על כולם. מרים את השלשה. איזו טכניקה. והנה, כמעט איבוד כדור של סורקין, סוף שעון! הנה, איבוד הכדור! ועכשיו זה שניים על אחד, ועכשיו זה אלן, איך הוא משאיר את יפתח זיו על הגב! רק נקודה, הבדל, אלת פותחת אש! ריון אלן? כן, אבל משהו מעניין, רואי רובר ברטולומה הולכים לפינה, לעמוד שם בפינה, מה נקרא, עונש, וברון אלן הוא היוזם עכשיו. מרים את השלשה עם יד בפנים, וואו! יכול היה להרים זריקה, עכשיו הוא חייב, כי אין לו זמן על ה-24, סיידסטפ ומרים! ברון אלן is in the house! הוא הגיע! אתה בלי שום קשר למשחק. רגע, רגע. הולד את! הולד את! האיש הזה חם עכשיו. נותנים את זה לאלן. רוינה, תקוע. אלן עכשיו פנוי, מבט חופשי לשלשה! ומים לו אלן ינץ! הכדור הולך לננה לפנימה לרנולד, אבל מגיע עומר וחוטף! יוצא קדימה עומר נותן את זה לברון אלן! מניח את השתיים! מניח את השתיים, אלת מובילה! אלן, כן, נראה פה משהו מוזר במיוחד. אובר. אלן, מרים בכל זאת, קובר!